הידעתם? גם בביטוח סיעודי, כללית מספר אחת. כן, כן, כולם יודעים את זה. חמודי, אתה רוצה לקריין את התשדיר במקומי? לא, לא, תמשיך, אתה עושה את זה לא רע. אוקיי, חמודי. אז, כללית מספר אחת גם בביטוח סיעודי. מדד השירות של משרד האוצר קבע שהביטוח הסיעודי של כללית באמצעות הראל חברה לביטוח הוא מספר אחת בישראל. גם בביטוח סיעודי, כללית מספר אחת. הייתי בסדר, חמודי? היית מעולה. לא יכול לחכות עד שישמיעו אותנו שוב.